אני נמצא פה ליד קניון רננים. היה פה סדרה של פיצוצים מטורפים. אין אף אחד מושג מה לה בכל פרופו. פשוט רעש בעוצמה שאתם לא מבינים בכלל. מה קורה שם, חבר'ה? אתם יודעים מה קרה שם? למה היא יצאה מהאוטו? למה את יצאת מהאוטו? תצאי החוצה! לא מבינים איזה עוצמה. וואו! מישהו יודע מה זה היה כבר? מלא אמבולנסים. זה לא הקניון. מה לה, חבר'ה, אתם יודעים מה קרה שם? חבר'ה, מה זה היה? וואו! שיט! וואי וואי, כמה אש, כמה אש! וואי וואי וואי, חבר'ה, הכל פה, הכל, יש פה גז רעיל גם.